עכשיו אני רוצה להגיד לך למה אני ככה הייתי בכל האירוע הזה, היה אצל אוגניה משהו, הייתי דני, זה עבודה של דני. את מוכרחה לשיר אינגלה, אם לא, לא יהיה אבוקדו. נו, עכשיו תשאירי אינגלה, כי אני מחכה לאינגלה, את הבטחת לי מקודם גם אינגלה. כן, אני יודעת. נו, את חושבת ששכחתי. גם אני לא שכחתי. אבל הקול שלי, עשו לי איזה בדיקה פה בגרון, מזמן הזה אני פשוט מאוד לא יכולה לשיר, אבל אני אשיר איך ש... איך ש... רק אינגלה, טוב? טוב. אז לא, אני רוצה להגיד לך על השיר הזה. על דני או על השיר? לא, על השיר. השיר הזה, הילד הולך בין פרחים בשדה ותפס ציפור קטנה, וציפור מבקשת ממנו שתעזבי אותי ליער שלי לזה. הילד אומר לא, אני לא עוזב אותך, אני כל יום תן לך חלב וחלה ויהיה לך אצלי מאוד טוב וזה אין לדבר. אז הוא מתחיל עוד פעם, אבל תרחם אליי, יש לי אמא זקנה, הציפור, והיא תבכה. אז ילד מרחם על הדמעות של אמא זקנה, והיא אומרת תלכי ואני איתך. זה יפה. יש פה הרבה, זה בשירה, ביום האם יפה לשיר. טוב, לא מבינים ביידיש, אבל זה... תשירי. טוב. Gegangen ist ein Ingele, ein Feld zwischen Sandjen. Hat ein kleines Feigele, ein Schwalbele gefangen. Und noch brach man es Ingele und lass mich fliehen. Zum Wälderle, zum Felderle, zum Nesterle hinziehen. Tralala, la la la, tralala. La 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 tra la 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 la. Du bist gefangen, Feigerle, ich will dich nicht uplosen, ich beu vor dir ein Nesterle von Federlach und Großen, von Federlach, von Glimmerlach, bis Milch und Halle essen, von Wälderle, von Felderle, du's kannst dich schon vergessen, tra la la. La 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 tra la la, la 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 tra la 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 la. Und oh, Rachmunes Ingerle, ich hab ein alte Mame, und weine wird die Mamischi, wenn ich will sich versammeln. Rachmunes Ottus Ingerle, auf Tränen alte Mame, da fliege Feigerle, und ich mit dir zusammen, tralala, la la la, tralala, la la la, trala, la la la. שיר בסוף. תשחרר את הציפור. כן, נשחרר אותו. אבל יכולים להבין, אם שומעים, הוא מכיר, שי יודע. שי בא לקליינטית אחת נחמדה, ושאלה את השיר, והיא אומרת, מאיפה אתה יודע יידיש?